שלום, קוראים לי אורית ואני מנהלת את מרכז הסימולציה. השנה הקמנו בקריה האקדמית אונו מרכז סימולציה ייחודי מסוגו בארץ ובעולם. המטרה של המרכז היא לאפשר לסטודנטים שלנו להתנסות באתגרים שיתקלו בשוק העבודה עוד בזמן הלימודים, ללמוד מההתנסות ולצאת מוכנים יותר לעולם האמיתי. מרכז הסימולציה נועד לצמצם את הפער בין האקדמיה לשטח מבחינה מקצועית. הוא מאפשר לימוד אפקטיבי, מובנה ובטוח, תוך כדי תיעוד, תחקור ומתן משוב מיידי. הסימולציות עצמן יהיו מבוססות על מיומנויות מקצועיות רלוונטיות שרכשתם במהלך הלימודים. ניהול מסע ומתן, הצגת תוכנית שיווקית, מחירות, פרזנטציה, טיעון בבית משפט, חקירת עד ועוד. מה זה אומר? חודש בכל סמסטר יוקדש ללימודים המעשיים. מתוכו, במהלך שבועיים יהיו סדנאות פעילות, המכינות את הסטודנטים לסימולציות, ובשבועיים הנותרים יתקיימו הסימולציות עצמן. הסדנאות מועברות בכיתות קטנות, ורוב הסימולציות יהיו אחד על אחד. נושאי הסימולציה יינתנו מראש, יחד עם חומרי רקע רלוונטיים. כהכנה לסימולציות יעמדו לרשות הסטודנטים מדריכי סימולציה מקצועיים, למענה על שאלות וליווי בתהליך. במרכז הסימולציה, כל סטודנט יעבור התנסות, תצפית, והשתתפות בתחקיר, בנוסף להעמקת מיומנויות הכתיבה, שהן הבסיס והתשתית לתפקידים העתידיים. בהתנסות ייקח הסטודנט חלק בסימולציה מצולמת, יחד עם שחקן. מטרת הסימולציה היא לאמן את הסטודנט להתמודד עם מצבים מקצועיים אותם הוא צפוי לפגוש במציאות. בתצפית יתבונן הסטודנט במתנסים האחרים המשתתפים באותה סימולציה. בתחקיר יתנהל דיון קבוצתי המבוסס על קטעי הוידאו המצולמים. לאור חשיבותם של הלימודים המעשיים, יודגש שכל הסדנאות המעשיות הן חלק בלתי נפרד ממערך הלימודים האקדמי. הנוכחות בהן תהיה חובה, יינתנו בהם ציונים, והם יקנו לתלמיד נקודות זכות אקדמיות בלעדיהן לא ניתן יהיה להשלים את הלימודים ולקבל תואר אקדמי. לרשותכם תעמוד לומדה המפרטת את התהליך כולו. נתראה בסימולציות.